אני רוצה להזמין את אילן אופיר, מנכ״ל אייקר, שינחה את הפאנל, את אורן אלעזרה, מנכ״ל אלבר, את אופירה אבישי, סמנכ״ל תקשורת שיווקית בטויוטה, אייל שירזי, סמנכ״ל דיגיטל של קבוצת שלמה, עדי רגב, מנכ״ל גו אינטרנט מרקטינג, ערן גוטנדקר, סמנכ״ל שיווק ומכירה וואלה ניוז, דגן רונן, מנכ״ל משותף הייביז, ושי ניסנבוים, סמנכ״ל אסטרטגיה במשרד הפרסום באומן בר רבני. צהריים טובים לכולם, חברי הפורום, הפאנל הנכבדים. שמענו היום הרבה דברים בפאנלים המעניינים שהיו עד כה, דברים שקשורים למגמות הרכב, לאן אנחנו הולכים, לגבי המסירות, לאן מתפתח השוק, רגולציה, אבל לא דיברנו עוד על שיווק. וזה המקום שלנו, אחריות שעל כתפינו כרגע זה לנתח ולהבין אסטרטגיות השיווק של הרכב עד כה, ולאיזה כיוון הן הולכות. מה גם צריך לעשות בהמשך, במענה לשינויים בשוק הרכב ושינויים באסטרטגיות השיווק הכוללות. והאם אנחנו צריכים לעשות שינויים לא רק באסטרטגיית השיווק, אלא גם בערוצי הפרסום. אז על כל זה נדבר היום, ובעזרתכם האדיבה. ונתחיל אולי עם הצגה קצרה של כל אחד מכם, כמה מילים על כל אחד לפני שנתחיל. רן גודנקר, סמנכ"ל שיווק ומכירות וואלה ניוז. הניוז התווסף אלינו בשנה האחרונה בעצם בשינוי השם של וואלה. מעבר לשינוי שם, עשינו מהפך רציני בכל מה שקשור באתר שלנו, שמי שיצא לו לחוות את המסך הגדול בלובי, בנינו אולפן שקוף שיצא לכם לראות בטח במעברונים. בסך הכל הכיוון של וואלה ברור, כשיש שוק עם ענקיות בינלאומיות שהם בעצם נותני השירותים של חיפוש, מייל וכולי. ההתמקדות של וואלה היא בתחום של התוכן, ומשם גם נגזר את השם של וואלה ניוז. אז יותר דיברתי על וואלה ופחות עליי, אני 8 שנים בוואלה. התפקיד האחרון זה סמנכ"ל שיווק ומכירות. אני אעביר לאדיר. אדיר רגב, מנכ"ל גו שיווק אינטרנט. אנחנו מתעסקים בשיווק חכם בעולם הדיגיטל, בעיקר מבוסס דאטה. עובדים בכל העולמות הדיגיטל, גם בדיספלי, גם בווידאו, גם בסרצ' כמובן, גם קמפיינים של פרפורמנס, גם קמפיינים תדמיתיים. אני חושב שהחוזקה העיקרית שלנו זה היכולת שלנו להעביר את הצרכנים שלכם ושל שאר הלקוחות שלנו בתוך מסע הצרכן, מהשלב שהם רק מודעים לפעילות, דרך הקונסידריישן ועד השלב שבו הם מוכנים לפעולה, משהו שלדעתי אפשר לעשות היום רק בעולם הדיגיטל. שלום, שמי אופירה אבישי, אני בעברי מענף הסלולר, אחרי 17 שנה בענף הסלולר ורק שנה וחודשיים בענף הרכב. היום אני סמנכ"ל תקשורת שיווקית בטויוטה, ביוניון מוטורס, הנציגה הרשמית של טויוטה בישראל. שלום, שי ניסנבוים, סמנכ"ל אסטרטגיה בבאומן בר רבנאי, כבר מעל 4 שנים במשרד. אני חושב ש... החודש חגגנו בבאומן את הזכייה במשרד הפרסום של השנה 2015 מטעם גלוב, לא אייקר. מקווה שיום אחד זה גם יהיה אייקר, כזה יעשו דברים כאלה בעולם הרכב. אבל אני חושב שמה שמייחד אותנו כמשרד, וזה גם משהו שעלה מתוך התחרות הזאת או מתוך הציון הזה, זה באמת הראייה שלנו לאן העולם הזה הולך. ואני חושב שכמעט כולכם פה, שעכשיו שנמצאים פה בחדר, במהלך הדיונים האלה ודיונים אחרים, אתם רוב הזמן לא תסתכלו פה על הבמה, אלא תסתכלו על הטלפון שלכם ותהיו מחוברים כל הזמן. והעולם הזה, שהופך להיות העולם הדיגיטלי כמשהו מאוד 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 חשוב, הוא השינוי המאוד מאוד גדול שעשינו בבאומן. של להבין שמשרד פרסום
הוא לא רק מסר, הוא לא רק מדיה, הוא לא רק טלוויזיה, אלא הוא הסתכלות על כל מסלול הרכישה של הצרכן. והיום יותר ויותר המדיום הדיגיטלי הופך להיות חשוב, גם כמו שאדיר אמר, לכל אורך הדרך. משלב של מודעות ותדמית ואפילו עד שלבים של קנייה, גם בעולם הרכב. שלום, דגן רונן, מנכ"ל משותף ב-IBIZ, המתפעלת את מועדון הצרכנות של ההייטקיסטים הייטק זון, בו חברים כ-180 אלף חברים. במסגרת המועדון אנחנו עורכים מבצעי רכב רבים, גם עם יבואנים, גם עם חברות הליסינג, בהם אנחנו מוכרים אלפי רכבים בשנה. צהריים טובים, שמי אייל, אני סמנכ"ל בקבוצת שלומו סיקס, קבוצת הרכב הגדולה בישראל. אני כבר 10 שנים בשלומו סיקס, והמטרה העיקרית של תפקיד הדיגיטל הוא פשוט להביא לקוחות לסניפים. אנחנו עובדים את זה במגוון שיטות, והמטרה בין היתר הוא ליצור כלים חדשניים על מנת לספק כלי עבודה למוכרנים שלנו. אוקיי, אחרי שאנחנו מכירים את כולכם היטב עכשיו, נתחיל בשאלה הראשונה אלייך, אופירה. כמו שהזכרת לפני כן, את מגיעה לעולם הרכב עם הרבה ניסיון בשוק הסלולר, שמתקדם יחסית בשיטות השיווק שלו, והיה מעניין לדעת איך את היית מאפיינת שנת 2015, שבה עסקת בשיווק רכב, באחד מהמותגים החזקים בארץ, ומה האפקטיביות בשוק הזה, בשיווק של הרכב, שיש כאלה שיתנו שהוא מסורתי משהו עדיין. קודם כל, אני רק שנה בענף, אבל ב-2014 הייתי בתערוכת המובייל בברצלונה, תערוכה גדולה בעולם, וזה היה מאוד מעניין, ובאתי מהצד השני, עם הכובע השני שלי, והיה מאוד מעניין לראות שם בבוטים של היצרני התקשורת הגדולים בעולם, כמו LG ואחרים, רואים מכוניות, וזה היה מאוד משונה. אבל אז באמת הבנתי את החיבור שהיום כבר נהיה טריוויאלי, ואתה דיברת על סמארטפונים והקונקטיביטי, ודיברו גם בפאנל הקודם, על כל העולמות האלה, אז בעצם העולמות מתחברים בסוף היום. זה נכון שענף הרכב, שברובו בעצם חברות פרטיות, הוא ענף יחסית זהיר בשיווק, צעדים מדודים, לא לוקחים מרפתקאות, לא נכנסים להרפתקאות, לא לוקחים סיכונים, אבל ענף הרכב, פחות בתקופה שאני נמצאת, אני מרגישה שעובר משהו. היום אי אפשר שלא להיות בפלטפורמות של אונליין ולהיות בהם ביג טיים, בגלל שלקוח היום, שלקוח רכב, הוא מגיע לאולם התצוגה, 90% מהלקוחות שמגיעים לאולם התצוגה כבר היו ברשת, כבר עשו את חלק גדול מהתהליך ברשת, ובממוצע אחרי 10 שעות חיפוש של מידע על רכבים, וכשבן אדם מגיע היום לעולם תצוגה, הוא כבר מגיע עם שתי אופציות, הוא נכנס בדרך כלל לשני עולמות תצוגה, ואז מחליט. אז מי שלא יהיה שם, פשוט לא יהיה במשחק, אין פה אופציה אחרת. ויחד עם זה, זה לא פשוט העבודה לחברות רכב בפלטפורמות של אונליין. אנחנו היום מנהלים שני אתרים, כמובן שסושיאל, וזה דורש הרבה מאוד עבודה והרבה מאוד השקעת משאבים שהיא לא טריוויאלית בענף. הרבה יותר קל לי לאשר ולנהל קמפיין טלוויזיה במיליון שקל, מה שלעשות את אותו דבר ב-200,000 שקל באונליין. וזה דורש הרבה מאוד time consuming, הרבה מאוד משאבים, הרבה מאוד שיתוף פעולה של IT, שזה גם תחום שמאוד מתפתח רק היום בענף הרכב. וזה גם לא נגמר אחרי הקמפיין. באונליין אתה כל היום, אתה צריך לייצר מיני סייטים ודשבורדים, וכל היום לנבור במספרים ולעשות אופטימיזציות אונליין. וגם אחרי אתה ממשיך את הדרך הזאת, כי אתה צובע את הלקוחות האלה, אתה עושה להם רימרקטינג, אתה ממשיך איתם בכל טאצ' פוינט, להגיש להם כל פעם מסר אחר, A-B טסטינג, לשנות קריאיטיב. תאמינו לי, זה עבודה נורא נורא קשה, זה לא פשוט למנהלי שיווק היום. אנחנו בעצם נהפכים לאנשי טכנולוגיה, ואין ברירה, הענף צריך לצאת מהאזור הנוחות שלו, ומתחילים להבין שצריך להשקיע את ההשקעות האלה, ובעצם
מאמצים כלים ודיסציפלינות חדשות, ואפילו מגייסים טלנטים ומנהלים מענפים אחרים. ולי, שהיה לי חלום חיים לעבור לענף הרכב, אני מוכרחה להגיד שהרבה שנים ניסיתי להיכנס לענף הזה, אבל זה היה גילדה מאוד סגורה, קליקה, שאנשים עוברים מיבואן ליבואן, אי אפשר להיכנס. אבל הנה הצלחתי לפני שנה פלוס, וזה גם מראה על הפתיחות ובעצם על ההתקדמות של הענף הזה. אופירה באמת הובילה ישירות לשאלה הבאה שתהיה אליך, אדיר, בתור מי שמנהל משרד פרסום שמתמחה בדיגיטל. אז אתה יכול להבין את כל ההסל שאופירה מדברת עליו, כי אתה עושה את זה ביום יום. ובוא תספר לנו אולי, מה צריך לעשות עוד ואחרת ממה שעושים היום בשיווק רכב בשביל למכור יותר? קודם כל, אני באמת מסכים עם כל מה שאופירה אמרה פה. אופירה, נכון? כן, אופירה. אני הייתי אומר ככה בהצהרה גורפת, ואני מוכן לעמוד מאחורי מה שאני אומר, אם כל יבואן רכב פה, אם הוא רוצה, אם הוא יעביר עיני רכב, היו מתייחסים לדיגיטל כמו שצריך, הם היו חוסכים 30% ממשאבי השיווק שלהם, והם מוכרים 30% יותר. אני אומר לכם את זה פה בוודאות. אנחנו פחות מחודש אחרי שופינג אייל, אני כבר חלק מהמותגים שהציגו שם, אנחנו עובדים איתם לא רק בעולם הרכב, אני אומר לכם שמי שהיה ערוך לעולם הדיגיטלי הזה, מחר הרבה. אז תגידו לי עד מחר שרכב עולה מאות אלפי שקלים, וזה קשה למכור באינטרנט, אני אומר לכם, מכרו עשרות רכבים, ועשו עבודה לא מספיק טובה, היה אפשר למכור מאות רכבים באינטרנט. אז כל מי שיש לו רכבים עכשיו תקועים בנמל אשדוד, שיהיה לכם לבריאות. תמשיכו לעשות קמפיינים בטלוויזיה, והרכבים ימשיכו להיות בנמל אשדוד. תבואו לחברות דיגיטל ותתייחסו ברצינות למדיום הזה, לא כמדיום משלים לטלוויזיה. טוב, נעשה את הקמפיין בטלוויזיה, נשים אותו גם ביוטיוב. נעשה שלט חוצות, יאללה, נעשה אדפטציה לבאנר בוואלה. זה לא עובד ככה. הדיגיטל הוא מדיה אינטראקטיבית. יש שם יכולת לדבר עם הצרכנים, לתקשר איתם, לנהל איתם איזשהו סוג של דיאלוג. אפשר לסגמנט אותם הרבה יותר טוב מאשר לשים משהו בערוץ 2. ולהיות מסוגל להגיע לפלח הנכון שמתאים לסוג המכונית ולדגם שאתה רוצה, ופשוט העבודה לא שמה. עכשיו, אני מסכים עם אופירה, העבודה הזאת היא מאוד קשה, היא דורשת תשומות ניהול מאוד גדולות, וצריך פשוט להחליט שמשקיעים אותם, גם בטכנולוגיות מתקדמות, טכנולוגיות שיווק מתקדמות, גם באנליזה ולהבין מה צריך לעשות, וגם בקריאייטיבים אחרים לגמרי, שבטח באו מנהדים לדבר על זה, הם עשו שנה כמה מהלכים עם מזדה, שהיו רק בדיגיטל, אם אני זוכר נכון, עם מזדה 3, מהלכים יפים. אז צריך לחשוב אחרת מעולם האופליין. מבטיח לכם, תחשבו אחרת, תקבלו תוצאות הרבה יותר טובות מה שאתם מקבלים היום. אז השאלה המתבקשת זה אליך, אייל, כמי שעושה הרבה מאוד בתחום הדיגיטל, וגם אחראי עליו, ובין השאר בקבוצת שלמה. הפלטפורמות הדיגיטל מתפתחות מהר בהרבה תחומים. למה אנשים עדיין לא קונים רכב באינטרנט? זאת השאלה. אדיר מדבר על הרבה שיטות והרבה תחומים. ובסוף לא קונים עדיין באינטרנט. אז א', למה ומתי לדעתך זה יקרה, אם בכלל? ומה קורה בעולם בתחום הזה? קודם כל, למה אנשים לא קונים רכב באינטרנט? אז פשוט בישראל אנחנו פשוט מאחורה, בסין, בארצות הברית, eBay לדוגמה, כבר מזמן כבר קונים רכבים באינטרנט, מביאים את הרכב ללקוח עד הבית, הוא משלם, הכל עושה תשלום מלא מקוון. וזה די מפתיע. אני באתי מענף התיירות. ענף התיירות לפני 15 שנה היה בדיוק באותה נקודה. בתקופה של עשור הכל השתנה, הכל מקוונן. כולנו היום כבר קונים כרטיסי טיסה, מלונות, רכבים, השכרות רכבים, אונליין. למה זה לא קורה בישראל? זו שאלה שהטרידה אותנו בשלמה, ואחד המפתחות שגילינו שזה דבר שנקרא שלמות המידע. המידע לא שלם לצרכן. אם הצרכן לא רואה את הרכב מבפנים ומבחוץ, והוא לא רואה טופס הבדיקה האמיתי, אם זה קנייה של רכב חדש או רכב יד שנייה, הוא לא יקנה. וכמובן, הדובדבן, מחיר. אם לא תבדל את המחיר, לא יקנו באינטרנט. כל הפרמטרים האלה פשוט לא קורים. הטכנולוגיה נמצאת. יש טכנולוגיה שיודעת לצלם רכבים, ב-360,
מבחוץ, מבפנים, הכל קיים כבר. יודעים היום להציג כל דבר. רק צריך לחבר חוליות, צריך רק יוזמה ולעשות את זה. התבקשתי לא להגיד מה אנחנו עושים בשלומו, אז אני לא אגיד. אבל אנחנו מנסים ללכת לשם. הלכנו לכיוון, ניסינו לשים את היתד הראשון. אבל זה לא רק מהלך של קבוצת שלומו, שמאפשרת ללקוח הקצה היום לקנות רכב משומש או חדש עם כרטיס אשראי. זה מהלך שענף צריך לעשות. זה צריך לבוא שינוי אמיתי. אייל, חדש או משומש, אותו מאמץ? מבחינת השקעה טכנולוגית, כן. מבחינת השקעה שיווקית, ממש לא. זה שני עולמות שונים לגמרי. תחת הכובע של קבוצת שלומו גם קיים אופל, וזה, אני חייב להגיד, שזה... אתה משאבים אחרים. בסופו של דבר זה צרכן שיודע לזוז. אתה צריך למצוא את הצרכן שנמצא בספקטרום בין משומש לחדש. הוא כל הזמן נע ונד בספקטרום הזה. החוכמה היא לאתר אותו ברשת, ואדיר והחבר'ה שלו מתמחים בדברים האלה, לאתר את הצרכן. זו השקעה שונה, אבל מבחינה טכנולוגית, באאוטפוט, איך אתה מציג ללקוח, זה אותו דבר. אתה צריך להציג לו מחיר טוב, רכב, תמונות, בדיוק מה הוא מקבל, והוא יקנה. אוקיי. ערן, לך יש פרספקטיבה די רחבה של בתור מי שמנהל את השיווק בפורטל וואלה. והיה מעניין אותי להבין ממך איך אתה משווה את הפרסום של עולם הרכב מול הפרסום של ענפים גדולים אחרים בתעשייה, ואיך אתה משווה את זה למה שקורה בעולם? קודם כל, בהתייחסות למה שאופירה אמרה, היא צודקת, הרבה יותר קל לשים קמפיין במיליון שקל בטלוויזיה. שאלה היא מה יותר אפקטיבי. ואת זה אני חושב שאדיר ביטא בצורה די טובה בקשר לרכבים שתקועים לאחר מכן בנמל, וביעילות בכלל של קמפיין דיגיטל ו-ROI, שאלה המונחים שצריך לדבר עליהם, ופחות על עבודה קשה יותר או קשה פחות. אני חושב שהמספרים גם משקפים את מה שקורה, מה שאופירה אמרה, בענף הרכב בארץ, אל מול מה שקורה בעולם. בארצות הברית, למשל, 12% מעוגת הדיגיטל היא של ענף הרכב, ההוצאה של ענף הרכב בדיגיטל, לעומת חצי בארץ, 6% שהרכב מהווה מעוגת הדיגיטל בישראל. אנחנו בפיגור מאוד מאוד גדול בכל מה שקשור בענף הזה ספציפית. אנחנו רואים ענפים אחרים שמסיטים תקציבים מאוד מאוד גדולים, במיוחד בשנה האחרונה, גם מהטלוויזיה, גם מהעיתונות המודפסת, עדיין לא קורה ברכב. יש ניצנים לזה, ניצנים ראשונים שקרו השנה. אייל לא יכול לדבר על מה שקורה בשלומו, אבל אני אגיד בשמו, שזה הכל הייתה למשל השקה של קמפיין אופל אדם, שהייתה השנה, קמפיין טלוויזיה שלדעתי עלה בגרמניה, הוא ידע לדבר על זה יותר טוב, שהם לקחו והסידו את כל התקציב, שמו אותו באינטרנט, וסך הכל האפקטיביות של הקמפיין הזה הייתה טובה כמו בטלוויזיה, נגיד את זה ככה, בתקציבים הרבה הרבה יותר נמוכים. אז איך אתה מסביר את העובדה שכל כך מעט תקציבים עוברים לדיגיטל עדיין, כאשר בכל השנים האחרונות שאני זוכר, מדברים כל הזמן על שתקציבי הדיגיטל גודלים, גדלים, גדלים, וענף הרכב הם תקועים. אולי בענף הרכב יותר מעניין לפרסם בטלוויזיה ויותר אפקטיבי לפרסם בעיתון? שוב, אני לא מתייחס לעניין, אני מתייחס לאפקטיביות, ודיברנו על זה קודם. אני חושב שההסתכלות על הדיגיטל היא הסתכלות של פרפורמנס. בסופו של דבר, שמפרסמי רכב בארץ, כן, הם משקיעים פרסום באינטרנט, אז הם מודדים אותו בפרפורמנס טהור, ולא מסתכלים על כל הפאנל, החל ממודעות, ובסופו של דבר גם רכישה. אנחנו כמובן לא מתחמקים מהעניין הזה. בסופו של דבר האינטרנט הוא מדיד ומאפשר את כל היכולות האלה, גם לדעת את הריץ שאתה מגיע אליו, את מידת ההשפעה שלך, ובסופו של דבר גם לדעת את הרכישה ואת ה-ROI שלך בכל רגע נתון. אבל בכל זאת חשוב לי להבין, כשבכל זאת מפרסמים בדיגיטל,
לאיזה אפיקים זה מכוון? מה באמת עושה את ההבדל? אני חושב שמה שעושה את ההבדל פחות משתמשים בו בארץ, וזה הנושא של התוכן. Native Advertising זה נושא שתפס מאוד מאוד חזק, גם בארץ בענפים אחרים, דרך אגב, ולא בענף הרכב. בארצות הברית משתמשים המון המון בתוכן. יצרניות רכב כמו פורד, לדוגמה, הכפילו את ההשקעה שלהם בתקציבי דיגיטל, בעיקר בזכות Native Advertising. בעצם התוכן הזה שהן מייצרות, בעזרת גופים מקצועיים כמובן בדיגיטל, לאחר מכן מאפשר להם לייצר דאטה משלהם. אם דיברנו כל הזמן וכולם בטח יודעים שהתוכן הוא המלך, מה שתכנו לנו במוח במשך שנים, אז היום הדאטה היא המלכה, ובנוסף לתוכן שמייצרים ניתן על הדבר הזה לייצר דאטאות אדירות לאנשים שבסוף, סתם לדוגמה בוואלה, משיתופי פעולה כאלה ואחרים שאנחנו עושים, מעבר לקבוצת וואלה עצמה, שיש בה את שופס וטורס וכו', אנחנו משתפים פעולה עם גלובס ומשתפים פעולה עם אייקר ועם עוד הרבה מאוד אתרים נוספים. בסופו של דבר אני יודע להגיד שמישהו ממעמד סוציו-אקונומי גבוה צורך תוכן מסוים אצלי באתר ומחפש לרכוש רכב בפרק זמן נתון. והמידע הזה הוא כמובן שמידע שהוא שווה זהב. ואותו מטרגטים לאחר מכן למחירות, אם הן דיגיטליות מלאות או אם בסניף לאחר מכן, זה כבר פחות משנה. רוצה שתי מילים רק על העניין הזה. אני חושבת שענף עושה לעצמו איזשהם קיצורי דרך, ופחות ממה שאני חוויתי, יש איזושהי אסכולה של קניית לידים, וחושבים שזה עבודת דיגיטל. וזה טעות מאוד גדולה בעיניי, בגלל שהקניית לידים על המשקל, זה לא באמת עבודת אונליין ולא באמת עבודת דיגיטל. אני למשל עושה always on כאילו ברשת, ותוכן ודברים עמוקים שהם לפעמים מתסכלים, כי אתה לא רואה באמת את התוצאה מחר בבוקר. אבל בסוף היום הם יביאו לי לידים, והם יביאו לי לידים אורגניים, לידים איכותיים, כי זה באמת האנשים שיצרתי אצלם את הרצון באמת להתעניין בנו. אבל כמו שאמרתי מקודם, התשומות של העניין הזה הן מאוד מאוד כבדות, ולא כל יבואן היום או שחקן בענף באמת יכול להשקיע את השקעות או להרוצה או מבין שצריך. אני כבר לא מדברת על הקהל שלה בענף הזה, הקהל יחסית הוא מבוגר. מי שקונה היום רכב חדש זה לא ילדים בני 20 ואפילו לא 30-40 שרבים מהם מקבלים מהעבודה הרכב. רוב הלקוחות הם יחסית מבוגרים, ואז האמונה או התפיסה היא שהם פחות באונליין, ולשים להם הודעות בעיתונות וזהו. זה כמובן שזה לא באמת נכון, היום גם אנשים 50-60 ברשת, בטח בתחום של, שמחפשים אינפורמציה על רכב, ואני כבר הוצאתי השנה קמפיינים בלי עיתונות בכלל, וגם בלי טלוויזיה, ורק באונליין, ועבד סבבה. יש פה שאלה מהקהל שמתאימה למה שאת מדברת עליו, שואלים אם אסף מרציאנו, שואל אם יש בידול בפרסום מאתר לאתר, בין אתרים, אם רוב המדיה בסופו של דבר מציעה שיווק ממוקד לידים. לא שמעתי. מה ההבדל בין אתר לאתר, אם ממילא זה מציע בסופו של דבר לידים, זה מה שאסף שואל. קודם כל, תלוי באיזה אתר, מי הקהל היעד של האתר הזה, מה הוא, מה התוכן שלו, זה לא פשוט. זאת העבודה הקשה שדיברת עליה לפני כן. כן. אני רוצה להתייחס לזה ולענות גם לזה, אבל גם לדברים אחרים שנאמרו פה. וכי מדברים פה דיגיטל לאורך כל הדרך, ואני מסכים לחלוטין, אני חושב אבל שזה גם משהו שאנחנו רואים אותו כהסתכלות, שבסוף צריך להסתכל על כל התמונה. גם הדיגיטל וגם מדיות מסורתיות, לכל אחד יש את התפקיד שלו, ואני חושב שבהרבה מאוד פעמים הסוד נמצא בתמיל הנכון, ובמטרות השיווקיות והמטרות הפרסומיות ששמים לכל מדיה. את הטלוויזיה הרגו הרבה מאוד פעמים לאורך השנים, בהרבה מאוד פעמים, והיא משום מה כל פעם מצליחה להרים את ראשה, ולהראות שהיא עדיין חיה וקיימת, במיוחד בישראל, ויש לה את המקום שלה. זה רק בגלל שיש פה מונופול של שלוש חברות מדיה גדולות. מה זה משנה? אבל יש פה מונופול. מה זה משנה?
יש פה מונופולים גדולים בהרבה מאוד דברים, זה לא זה, אנחנו חיים במדינה מסוימת, אבל בסוף, ואני חושב שזה המקום שאנחנו צריכים להסתכל, וזה צריך להסתכל על הצרכן. אנחנו צריכים להסתכל על הצרכן, וצריך להבין איפה הוא נמצא, ומה הוא עושה, ומה הוא מצפה בכל מדיה. 65% מהאנשים, מהסקרים מראים שהצרכן בדיגיטל. נכון. 60% מהאנשים הם בצפייה נדחית בטלוויזיה. אדיר. אז למה אתם דוחפים כל הזמן טלוויזיה על הלקוחות שלכם? אדיר, אל תגיד לי שאנחנו דוחפים טלוויזיה, כי אני מגיע מבאומן, וכמו שאמרת, בסופו של דבר אנחנו יודעים לעבוד. אני חושב שיש פה בתוך התעשייה הזאת משהו שקורה, וזה לא קורה לא רק בתעשיית הרכב, זה קורה בעוד הרבה מאוד תעשיות. אנחנו חיים פה עכשיו בתקופה שהיא תקופה מאוד מאוד גדולה של שינוי, שמה לעשות, רובנו הגדול לא נולדנו לתוכה, רובנו הגדול לא, אנחנו בהרבה מאוד מובנים מאגרים לעולם הדיגיטלי, ואנחנו לומדים אותו בהרבה מאוד דברים, וקשה לנו לפעמים לעשות את זה. אבל אני חושב שהשינוי הגדול ביותר שקורה, ואני שמח שיש לנו לקוח אמיץ כמו דלק מוטורס, שיודע גם ללכת איתנו וגם להוביל אותנו בתוך השינוי הזה, זה להבין שפרסום הוא כבר, גם הוא משתנה. כלומר, בהרבה מאוד פעמים אנחנו היינו רגילים לברייק הזה של ה-30 שניות, של משהו נורא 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 מותגי פרסומי, ובעולם של הדיגיטל זה פשוט לא עובד. אבל זה לא אומר שהדיגיטל צריך להיות רק ורק פרפורמנס, ואז אתה חושב על מה ההבדל בין אתר לאתר. זה ממש לא משנה. מה שמשנה בדיגיטל זה הצרכן, ומה שמשנה בדיגיטל זה מה הוא רוצה לצרוך. ואני אתן לכם דוגמה. לכל רכבי מזדה, אחד הדברים שעשינו פרסומית, היה לעשות סרטי תוכן. סרטי תוכן שהרצנו אותם ביוטיוב ובפייסבוק ובעוד ערוצים אחרים, שהם היו סרטים הכי אינפורמטיביים, הכי פשוטים שיש, שמסבירים לכל אחד בעצם מה יש ברכב, כמו סקירות רכב שאתם עושים באייקר, רק ממקום אחר, ממקום של המותג, ממקום שמותג שרוצה לבוא ולהציג את המוצר שלו, בהרבה מאוד מובנים זה גם מחליף את נסיעת המבחן. ומה שהדהים אותנו בתוך הדבר הזה, זה ש... סרטונים של כמעט 4 דקות, היה להם זמן צפייה ממוצע של מעל 2.5 דקות. תבינו, זה מטורף. סרטים, שאני אומר, 500,000 צפיות, זמן ממוצע של מעל 2.5 דקות. מה זה אומר? זה אומר שהצרכן מצפה ממותגים היום, לא רק להגיד לו כמה גדול אני וכמה מוצלח אני, אלא לתת לו ערך וערך אמיתי. ולכן צריך לראות ולמצוא את כל הנקודות שבהן אנחנו יכולים לתת ערך לצרכן, להבין איזה ערך הוא מחפש, אם זה ברמת המודעות, אבל גם ברמות הרבה יותר עמוקות, ולדעת לתת לו את הדבר הזה המתאים. זה יכול להיות גם בטלוויזיה, אבל כמובן, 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 שבדיגיטל זה כלי מאוד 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 חשוב, וניהול התמיל זה הסוד. זה נכון שאתם מטפלים במותגים מאוד חזקים ושהצליחו מאוד בעולם המסורתי. השאלה אם זאת לא המרה של המוצר האופלייני לסביבה אונליינית, והאם המרה הזאת מתבצעת בצורה שמתאימה לסביבה הדיגיטלית. אז כמו, אני חושב שגם אופירה אמרה את זה וגם אחרים אמרו את זה, נגמרו הימים האלה של copy-paste. אין דבר כזה, זה לא עובד יותר. אי אפשר לבוא ולהגיד 360, קח את המודעה, תעשה מן הבאנר, תעשה מן התוכן, תעשה מן הזה, זה לא עובד. העבודה הופכת להיות הרבה יותר קשה, זה לא רק בעולם הרכב, זה בכל העולמות, כי לכל מדיום ולכל שלב בפאנל יש דברים אחרים שמתאימים. כן, זה מצריך מאיתנו לחשוב יותר עמוק, כן, זה מצריך מאיתנו להביא תובנות יותר עמוקות, כן, זה מצריך מאיתנו שעות עבודה הרבה יותר קשות, כן, זה מצריך מאיתנו אנליזה הרבה יותר קשה, כן, זה שם לנו ים של דאטה שלפעמים אנחנו גם לא יודעים מה לעשות איתה, אבל זאת הדרך, זה דרך קשה, אנחנו באמת בהרבה מאוד מובנים בדור המדבר של הדבר הזה, אבל אני מאמין שבעבודה נכונה ועם שותפים טובים, אנחנו גם נגיע לארץ המובטחת. אני רוצה לעשות שנייה איזשהו ברייק קטן. דגן, אני יודע שעוד לא דיברת, ותכף ניתן לך את רשות הדיבור. אני רוצה לעשות קפיצה קלה לשלב שהשאלה הזהה, מכיוון שאנחנו בזמן רצים קצת הלאה, ולהציע לכם לענות תשובה של קצרה, שכמה משפטים על השאלה הבאה. יש לי שתי שאלות, אז כל אחד יבחר איזה שאלה הוא מעוניין לענות עליה. אחד, שאלה אחת היא, מהלך שיווקי אחד מבריק שמישהו אחר עשה, תצטרכו לפרגן למישהו אחר, תבחרו למי.
והשאלה השנייה זה שינוי אחד ברמת המוצר או השיווק שלו שעשה שינוי ברמת המחירה של הרכב. אבל באמת שניים שלושה משפטים לכל שאלה ותבחרו על מה אתם רוצים לענות. אייל. קודם כל אני רוצה רק שנייה אחת להגיב. כל הדוגמאות שאתה נותן הן דוגמאות דיגיטליות. ומבחינתי, כאיש דיגיטל, כל שקל שאתה לא שם בדיגיטל, אתה על גבול הפרייר. כי הדיגיטל הוא המקום היחידי שאתה יודע למדוד, להמיר, וכל סיפורי הנקודות שיש בטלוויזיה זה קומו פלאש אחד גדול, והגיע הזמן לשינוי. ואתה מספר על מהלך מאוד יפה, שעשיתם עם הסרטונים עם דני קושמרו, אני חושב, או אני לא זוכר, עם מזדה, עשו מהלך יפה ביוטיוב, אבל עשיתם מהלך דיגיטלי, ואתה מציין דיגיטל. ואדיר שואל אותך, למה אתה לא משנה? למה אתם עדיין 70% שמים בטלוויזיה? תלוי בלקוח. זה עדיין. אז אני רק אשלים את המהלך השיווקי. אתה כאילו מדליק אותי, אז אני אלך בחזרה. אז אני אגיד. אז א', טוב, רק בגלל שזה עלול להיות מעניין, אז אנחנו נאפשר את זה. אנחנו כבר לא נמצאים בעולמות של 70%. אנחנו נמצאים בעולמות אחרים בחלוטין, זה אחד, ואתה יודע את זה. ודבר שני, בתוך הדבר, אני אומר את זה, זה א', גם למדיות מסורתיות יש ערך, וערך גבוה, ואני אומר, זה נכון שכאילו אנשים באים ואומרים, אוקיי, הדיגיטל הוא מדיד, אני גם אגיד את זה לך בהרבה מאוד מובנים, גם המדידה הדיגיטלית היום נמצאת עדיין בחיתולים, וכל מי שאומר לך את זה, ואתה רואה את זה בהרבה מאוד מקומות, המדידה היא שטחית ולא מספיק עמוקה, ויש לנו שם עבודה רבה לעשות שם. ובסופו של דבר, יש עדיין ערך גבוה למותגים. ובניית מותג הוא סיפור לא פשוט, וצריך לעשות אותו. נכון שהדיגיטל מתחזק יותר ויותר גם בעולם הזה, אבל עדיין, לכוח של מותגים הוא דבר שאסור לזלזל בו. שי, אני מפרגן. אני אלך רק, אני אגיד את המהלך השיווקי של... אני על הבניית התדמית. רגע. המהלך השיווקי, שדווקא אני רוצה לפרגן לו, זה המהלך של קסטרו, שעשו בוואלה, הם השתלטו על כל העמוד, את כל הוידאו, במקום לעשות סרטים 30 שניות בטלוויזיה, הם עשו אותו וידאו ענק על כל המסך בוואלה, וזה עם גל גדות. זה פשוט מהלך גאוני, אני חושב שזה... הגאוניות בזה שסוף סוף קם מתחרה לטלוויזיה. ראו כמעט מיליון, כמה מיליון וחצי אנשים ראו את הסרט הזה של גל גדות. טלוויזיה, אתה לא יכול להגיע לזה בסכומים האלה שהם השקיעו. אוקיי. אני אפרגן, אני אערך על השאלה. קודם כל, המהלך שאני אפרגן אליו זה המהלך של שי, של החבר'ה של שי עם מזדה. ואני גם ענה על מה ששי אמר, על התדמית, שינוי תדמית, אוקיי? באינטרנט. אני לא מסכים שהתדמית עוברת דרך הכלים המסורתיים, אני חושב שהכלים המסורתיים נכשלים לחלוטין בשינוי תדמית. לא רק, הם נכשלו. הבעיה זה שעד היום לא היה משהו אחר, היה רק כלים מסורתיים. אז אני פעם הייתי שכיר בנטוויז'ן, והיה לנו משרד פרסום גדול ומכובד, ואילן שילוח לימד אותי שאם אתה שם 2-3 מיליון שקל בטלוויזיה, אתה יכול להשיג הכל. אז יופי, אבל מה אני עושה כשאין לי 2-3 מיליון שקל בטלוויזיה? אני חושב שהיום בוואלה, בוויינט, באייקר, אפשר להגיע לכל קהל יד הרלוונטי בישראל, כמעט חוץ מאולי כמה זקנים וכמה פסחים שלא יודעים איך לגלוש באינטרנט, גם הם כבר יודעים איך לגלוש באינטרנט, ואפשר לעשות מהלכים תדמיתיים. עובדה, המהלך שאתם עשיתם ממזדה, זה מהלך תדמיתי לחלוטין. אתם לקחתם 3 או 4 סרטונים, כל אחד 2 דקות, 3 דקות, 4 דקות, מצחיקים, יפים, שגם העבירו מסר פונקציונלי, אבל גם מסר רגשי. שמתם אותם בבאנר שקופץ אליך החוצה בכל מיני אתרים, ובדקתם את האינטראקציה של אנשים איתם. ותראו איזה נתונים. איך אתה יכול לעשות את זה בטלוויזיה? היית צריך להשקיע 5 מיליון, 10 מיליון שקל רק בשביל להגיע, ומי היה מסתכל על כל הסרטונים האלה בטלוויזיה? אני חושב שלמדיום הדיגיטלי יש הרבה יותר כוח היום בשינוי תדמית ובשינוי תפיסות של אנשים, ואתם יכולים גם למדוד איך זה משפיע לכם למחירות. כל מה שצריך זה עוד אנשים כמו אופירה אמיצים, שיקחו צעד קדימה ויגידו, אני לא מפחד לעשות את הצעד הזה וללכת ולהשקיע בדיגיטל. כמו שהיה לכם עם מזדה. אופירה, את רוצה לענות על אחת השאלות? טוב, אני דווקא אגיד מה אני הייתי רוצה שיהיה ברכב, ואין אותו היום, כן. לפחות לי. הייתי ממש שמחה שיהיה full connectivity. זאת אומרת, יש היום ברכב את הכל, יש מחשבים,
כל המידע נמצא בפנים, ואני לא יכולה ליהנות מזה. זה משהו שמשגע אותי. אם היה לי דשבורד, שהייתי רואה את כל בעלי רכבי טויוטה היום, איפה הם נמצאים, כמה הם נוהגים, איך הם נוהגים, כל הדברים האלה, והייתי יכולה לתקשר איתם ישירות לרכב, כי זה מחשב, אין בעיה. מבחינתי זה הסיפור כולו. ואיך זה היה עוזר לך למכור יותר? היית מעבירה להם תכנים? היית מציעה להם עזרה? תשמע, המילה למכור יותר זה המילה מאוד גדולה. קודם כל, שיהיה לך קשר טוב עם הלקוח שלך, שתיתן לו את מה שהוא רוצה, את מה שהוא צריך, בזמן שהוא צריך, הוא כבר יקנה ממך. כן. אז זאת אומרת, יש עוד צדדים לשיווק. כן, בטח. רן. מה שאופירה אמרה, באמת עדיין לא קיים ברכב, אני מניח שזה יגיע גם באיזשהו שלב, זה בטוח, אבל בוואלה אנחנו התמנו מערכות כאלה שבעצם מוספות מידע על הגולשים, מערכות DMP, Data Management Platform, ובעצם בכל זמן נתון אנחנו יודעים שלוש חוות של מידע על הגולש, קודם כל גיל ומין, לאחר מכן איזה תוכן הוא צורך, והאינטנט שלו, שזה אולי השכבה הכי חשובה בדאטה, מה הוא מחפש באותו זמן נתון ומה הוא רוצה באותו זמן נתון. ציינתי את זה מקודם בהקשר של רכישת רכב. בתוך זה בעצם שני דברים שעשינו, אחד זה התחום הטכנולוגי הזה, ואותו אנחנו מוכרים תחת מעטפת שנקראת וואלה פלוס, והדבר השני זה באמת הנושא של התוכן. ברנד ניוז היא מחלקת התוכן השיווקי או שיווק התוכן שלנו, ובתוכה אנחנו מציעים היום פתרונות ללקוח שהם כתיבת תכנים דיגיטליים, לפעמים התכנים האלו בכלל לא מופיעים בוואלה, אני חושב שזה ערך מוסף שאפשר לקחת ולהשתמש בו בכל הנכסים הדיגיטליים של הלקוח, ויש כבר לקוחות שאנחנו עושים את זה איתם היום. אני מבין, וכנראה זה היה ידוע מראש, שאנחנו מאוד חזקים פה בדיגיטל, אבל דגן, אתה פה למעשה הנציג היחידי של הרוכשים. אנחנו פה כולם סביב, טוב, אולי אתרי תוכן כמונו קצת גם מסתכלים על הצד של הרוכש, אבל בתור מנהל של מועדון צרכנות רכב שמרכז הרבה מאוד אנשים שרוכשים רכב, מה אתה חושב המסר או השיטה השיווקית שהכי עובדת עבור הצרכן? אוקיי, אצלנו במועדון שמייצג את ההייטקיסטים, אנחנו רואים מגמה מתמשכת של נטישת ליסינג תפעולי לטובת אלטרנטיבות יותר זולות. זה קורה בעיקר אצל אנשים שנוסעים מעט קילומטראז' בשנה, והאנשים האלה מחפשים אלטרנטיבה בעצם משתלמת. הם מחפשים את המימון, הם מחפשים את את הליסינג הפרטי, השקעות שהם יכולים לשים מקדמה קטנה ולשלם תשלום חודשי יחסית נמוך, או לחילופין, רכישות מיבואן עם חבילת מימון גדולה, עם אפשרות לבלון שבסופו של דבר יאפשר ללקוח הפרטי למכור את הרכב שלו בסוף התקופה, שהרכב יכסה את השווי של ההחזר, יוכל לעבור לרכב חדש. אז אתה מדבר על האמצעים לרכישת הרכב, שהם מאוד חשובים ואטרקטיביים, היכולת לרכוש את הרכב בתצורות שונות, יש דברים נוספים שאתה יודע שחשובים לצרכן ברמת המסרים השיווקיים שהיה רוצה לצרוך? הצרכן בסופו של דבר מחפש רכב נוח, מרווח, וחשוב להעביר את המסרים שמציינים את היתרון היחסי של... זאת אומרת, נדבר על המוצר. כן. לא אומר, דברו גם על המוצר. לא רק על המחיר. נכון. אוקיי. שי, אני רוצה רגע לחזור אליך, כי אתה קצת גם מייצג את הגישה, איזשהו שילוב של שתי הגישות, גישות השיווק. אם היית צריך לבחור מסר אחד ברור, איך היית משווק רכב חדש לגמרי? בעזרת מחיר, מסרים על מחיר, על אבזור, על איכות, באיזה ערוץ היית חושב שהכי מתאים לעשות את זה? אז זה כמו שאמרתי, היום אני חושב שזה גם משהו שעולם השיווק והפרסום צריך להתפקח ממנו, עולם המסר האחד. אנחנו כבר לא נמצאים בעולם של מסר אחד. נכון שיש איזשהו
קונספט גג לתוך משהו, כי בסוף אתה כן רוצה לייצר איזשהו סוג מסוים של, של ברנד. אבל לאורך כל הדרך, לאורך כל הפאנל, וגם בסוף לצרכנים שונים ולאנשים שונים, ועבודה נכונה ביצירת סגמנטים, אז כן, מותג יכול לדבר בכמה מסרים. אנחנו כבר לא בעולם הזה של וואן ליינר, אנחנו בעולם אחר, בעולם הרבה יותר מגוון, הרבה יותר מעניין, הרבה יותר חכם והרבה יותר מדויק. ולכן זו שאלה שנורא נורא קשה לענות עליה. כאילו ברור שלמוצר יש ערך מאוד מאוד גבוה ובהרבה מאוד מובנים, כשאני פותח את העיתון, לפעמים קורה מה לעשות, ורואה את כל מודעות המחיר, זה קצת צובד לי בלב, כי זה מראה כאילו שכל עולם השיווק שלנו מתכנס לנושא הזה של מה יפלח המחיר. אבל אני חושב שבעבודה נכונה אנחנו יכולים להיות בהרבה מאוד מסרים, ולהתאים את המסר הנכון לצרכן הנכון בפלטפורמה הנכונה, ולעשות שינוי מאוד מאוד גדול. אז איך אנחנו למעשה משלבים בין תדמית בדיגיטל, שלא השיטות המסורתיות, לבין מחירה? ויש פה איזושהי שאלה שנדברת, אולי אייל, יש לך על זה תשובה, האם יש מקום לתת הנחות משמעותיות לרכישת רכב באינטרנט? זאת אומרת, איך אנחנו משלבים גם תדמית, כי אמרנו שאולי אפשר לעשות גם תדמית בדיגיטל, לאו דווקא בטלוויזיה ובעיתונות, אבל יחד עם זה לשלב ערכים מוספים שהדיגיטל יכול לתת, כמו הפחתה של עלויות תיווך וכו'. לגבי אם ניתן לתת הנחות, אם את רוצה למכור באינטרנט, אתה חייב לתת מחיר מבודל, המחיר חייב להיות טוב יותר מאשר שנותנים בסניף, לא יכול להיות שלקוח יגיע אחרי זה לסניף, יקבל אותו מחיר ואפילו מחיר יותר זול, אין זכות קיום אחרי זה לאינטרנט, וזה לא רק במוצר של ענף הרכב, זה בכל מוצר. איך עושים את זה? אני חושב שזה בכלל זה דיון למקום אחר, איך עושים את זה? אבל זה תלוי בהמון המון גורמים, okay. מרגולטור ועד היבואן עצמו ועד הקניית כוח מחירה של חברות הליסינג. אופירה, את מסכימה? אני מאמינה מאוד גדולה במותג ואנגייג'מנט. המשחק של מחיר בעיניי הוא אסטרטגיה ידועה בשיווק, אבל לא הייתי ממהרת לעשות אותה רק אם אין באמת ברירה. זה פוגע גם בלקוחות הקיימים שלך שלפני חודש קנו את המוצר שלך במחיר מלא. פוגע בשווי של הרכב שלהם ותפיסת הערך של המוצר שלך, גם ברכבי היד שנייה שלך זה פוגע, וכמובן במותג שלשקם אותו לפעמים אתה צריך להשקיע הרבה יותר מהרווח שהרווחת מהמחירות או מהנתח שלקחת בגלל שורת המחירים. זה לא אסטרטגיה שאני הייתי שמחה לעשות. אוקיי. אז time is up רשום לי פה באדום. תודה רבה לכולם שהגעתם, היה מאוד מעניין. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה לכל משתתפי הפאנל. את שני האנשים הבאים שהולכים לעלות לבמה הכרתי לפני 8 שנים במדבר סהרה. זה התחיל במרוץ רלי, שהם רצו לחצות את המדבר המערבי. איכשהו נקלעתי לשם עם מצלמה, וזה נגמר בסרט תיעודי שעד היום עדיין בחגים משודר בערוץ 10. הם שני נהג פלוס נווה צוות הרלי המאותר ביותר בתולדות הספורט המוטורי הישראלי, והם יבואו כדי לספר האם יש כזה דבר בכלל, ספורט מוטורי ישראלי. חברים, קבלו את רז היימן והילל סגל.